יש מעשה בגמרא, מה אומרת שהיה מלך רומי, שאל את רבי יהושע בן חנניה. שאל אותו, אני לא מבין איך זה שמכנים את הקדוש ברוך הוא בשם אריה. כתוב אריה שאג, מי לא יירא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מכונה בשם אריה. הוא אומר, אני לא מבין. למה? כתוב אצל דוד המלך, גם את הארי וגם את הדוב יקה עבדך. זאת אומרת, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אריה, אבל מצד שני אתה אומר שיש מציאות להקות את האריה. הקדוש ברוך הוא ממשילים אותו לאחד כזה, לבעל חי כזה שיש אפשרות להקות אותו. שמשון הגיבור שיסע את האריה. אז כך שואלת רבי יהושע בן חנניה, אומר, תסביר לי, איך זה שמכנים את הקדוש ברוך הוא בשם אריה? אמר לו רבי יהושע בן חנניה, אתה חושב שאריה, שהפסוק אומר, אריה שאג מי לא יירא זה אריה, מה שאתה חושב היא שנמצא אצלך בספארי שלך, אצלך לא, מדובר על סוג אריה אחר. איזה אריה? אריה דבי אליי. אריה דבי אליי. מה זה נקרא אריה דבי אליי? אז ידוע מה שכתוב בנביא, שכתוב שם שבזמן דניאל, כתוב מי שהיה אז המלך, מלך בבבל, קראו לו דריווש. וכמובן שדניאל הוא היה שר במלכות של דריווש, והוא נורא, כל השרים שם נורא כעסו. איך זה שדריווש נוהג כבוד בדניאל? הוא יהודי, הוא מקדם אותו, נותן לו כבוד, נותן לו... לא הבינו השרים איך דריווש מתנהג בצורה כזו. אמרו לו לדריווש, מהיום תקבע חוק במדינה שיש איסור מוחלט להתפלל לשום פסל, לשום צלם, לשום אלוה, רק אליך. רק אליך דריווש. מה המטרה שלהם הייתה? הם ידעו שדניאל מתפלל לקדוש ברוך הוא, וככה יהיה להם עילה לבוא ולהפיל אותו, את דניאל. טוב, הוא קיבל על עצמו, דריווש קיבל על עצמו, מצא חן בעיניו הדבר הזה, אמר חוק. קבע חוק שחייבים להתפלל רק אליו. לא מתפללים לשום בעל חי אחר, לשום פסל אחר, לשום אדם, לא לאלוקים, לאף אחד לא. טוב, בסדר גמור. חוק זה חוק. כעבור יום, רואים את דניאל שהיה עומד בתפילה, היה פותח את החלון, עומד בתפילה. לא מפחד מאף אחד, לא מתבייש מאף אחד, שעת הצהריים, עומד בתפילה. ראו אותו שעומד בתפילה, ישר הלשינו עליו. לשאול עליו לדריווש, דריווש פונה אליו, אומר לו, אני רוצה לבוא לערוך ביקור, לראות מה שנקרא, לא מאמין מה שמספרים לי, תן לי לראות בעיניים. לפני שהוא מגיע אליו לביקור, אומר דריווש שדניאל, תראה, אני לא רוצה להפיל אותך. אני תעשה לי טובה. מתי מתפללים? מתי הזמן של תפילה? אומר לו, זמן של תפילה מ-1:30 עד השעה 7 בערב, שקיעה. אומר, תעשה לי טובה, אתה תעמוד בתפילה או ב-1:30 או ב-7 בערב. אני בשעה 4:30 עובר עם הכרכרה שלי על יד הבית שלך, תעשה לי טובה שלא יהיה לי סיבה להפיל אותך, לבוא להעניש אותך. טוב. דניאל לא מתרגש. לא מתרגש. ב-4:30 פתח אליהו. 4:30 מתחיל את התפילה שלו. ולא רק זה, בכל הקולות עומד ומתפלל. ההוא מגיע שם הכרכרה שלו, הדריווש, רואה אותו איך שהוא עומד בתפילה. נו, מה יכול לעשות? רואה אותו עומד מתפלל, צריך לתת את העונש שלו. מה העונש שלו? העונש שלו זה של להשליך אותו לגובה העריות. לגובה העריות. כמה העריות היה שם בגובה הזה, במקום הזה? כמה העריות רבי יוסף? 2 עריות, 3, 10, 20, 30, 8. כמה אמרת? 8. 8, למה? או 7 או 8. אז כתוב שהיה שם, אתה נגיד לנו שחר, ידעו לך, 1,646. לא יודע מה זה, כנגד מה, גימטריה של מה, אני לא יודע, אבל זה המספר שהיה שם. של עריות. לקחו אותו את דניאל, משליחים אותו לתוך גובה העריות הזה. זה היה בשעת לילה. העריות, הטבע שלהם, 18 שעות משעות היממה, הם יושנים. 8 שעות הם ערים. אם אתה מרעיב אותם, הם לא סוגלים לישון. לא יכולים להירדם. עד שהם לא רגועים, אכלו, שתו מה שצריך, לא יכולים להירדם. הכניס אותו בשעת לילה. הוא הולך לישון.
הכניס אותו בשעת לילה, ודניאל יושב שם ומתפלל לקדוש ברוך הוא, וכתוב שם, יש דעה בחז"ל, שכשהוא היה מתפלל, אז כביכול הם היו עונים אחריו. כאילו זה היה נראה שהם עונים אחריו אמן, כל סוף ברכה, כאילו ישמעו איזה קול, והיו מקשקשים בזנביהם, ולא פגעו בו לרע. לא פגעו, למחרת בבוקר, דריווש מסקרן אותו לדעת, מה נשאר ממנו מדניאל? מיד אסף את כל 120 חברי כנסת, לקח אותם ביחד, בואו נראה. בואו נראה מה קורה איתו. טוב, מגיעים לשם ורואים שדניאל עומד ומתפלל. כל הזמן עומד ומתפלל. עומד ומתפלל, לא קרה לו שום דבר. אז מה היו שם שמאלנים, מה אמרו? כנראה שאו שאין להם שיניים, או שהם לא רעבים. סביעים, אחד מהשניים. אז דריה ושומע את זה, אומר, מי אמר את זה? מי אמר את זה? בוא, כנס אתה במקומו. באו, הוציאו את דניאל, הכניסו אותו במקומו. על המקום טרפו אותו לאישור זכר. אמר, מי עוד? שיצביע, לקח עוד אחד, שתיים, הכניס אותם בפנים, לא נשאר זכר מהם. דניאל יצא החוצה, שואל אותו, תגיד לי, מי הציל אותך? מי הציל אותך? ככה שואל אותו דריה ושואל אותו, מי הציל אותך? אומר לו, אריה דבי אילאי הציל אותי. מי זה אריה דבי אילאי? אריה דבי אילאי, אנחנו יודעים, יש בכיסא הכבוד, יש ארבעה דמויות. אריה נשר, שור ודמות אדם. האריה משם עמד וצעק עליהם, על כל האריות, אמר להם, תיזהרו, אתם לא פותחים את הפה שלכם. אוי ואבוי. נתן להם שאגה אחת, כולם פחדו ממנו, לא עשו כלום. הקדוש ברוך הוא הציל אותי. שלח את השליח שלו, ניצל. טוב, אז אנחנו בינתיים מתחילים לדעת מה זה אריה דבי אילאי. אריה דבי אילאי הזה, זה לא משהו סתם. אז ההוא, הסיפור שהתחלנו קודם, עם אותו מלך רומי שמבקש מרבי יהושע בן חנניה, שהוא שאל אותו שאלה, איך זה שאומרים שהקדוש ברוך הוא כמו אריה? אריה אפשר לי... אמר לו, לא, זה הכוונה לאריה דבי אילאי. אמר לו, תקשיב טוב. אומר לו, המלך של רומי אומר לרבי יהושע בן חנניה, אני מכיר את הרבנים שלכם. מכיר את השיטה שלכם. אתם אומרים, כתוב ככה, כתוב בספרים, סמוך על... אומר, לא סומך על אף אחד. תן לי לראות בעיניים. תן לי לראות את האריה דבי אילאי. אתה יכול להנגיש לי אותו? אל תספר לי סיפורים, זה, יש דברים כאלה. איפה זה? תן לי לראות. אני רוצה לראות את האריה דבי אילאי שאתה מדבר עליו. התפלל רבי יהושע בן חנניה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שלח לו את האריה דבי אילאי. האריה דבי אילאי היה במרחק של 400 פרסה מהעיר רומי. 400 פרסה זה 1,600 קילומטר. 1,600 קילומטר. ונתן שאגה. נתן שאגה, בשאגה הזו מה קרה? הדבר ראשון, החומה של העיר נפלה, של העיר רומי נפלה. דבר שני, כל הנשים המעוברות הפילו את ילדיהן. זה מהשאגה שהוא היה במרחק של 1,600 קילומטר. טוב, אחר כך התקדם עוד 100 פרסה. התקדם עוד 100 פרסה. עוד 400 קילומטר. התקדם, נתן שאגה נוספת, האריה דבי אילאי, מה קרה? השיניים של כל התושבים של רומי נפלו, והמלך נפל מהכיסא. מיד הוא מזמן את רבי יהושע בן חנניה, אומר לו, תגיד לאריה הזה שיחזור בחזרה, לא רוצה אותו. קלטתי, הבנתי את המסר, הבנתי את העניין, זהו, מספיק לי. למה? הפיל לו שיניים. שיניים, עוד יש שתלים, אבל מי יודע, הפיל לו אוזניים מה יהיה? הפיל לו עיניים. פחד, שיחזור בחזרה. לא רוצה. טוב, בסדר גמור. עכשיו, מה העניין הזה? נשים הפילו בריהם, נפלה החומה, נפלו השיניים. מה העניין של הדבר הזה של האריה דבי אילאי? מסבירים דבר נפלא. המעשה הזה היה ביום ראש השנה. האריה הזה שהגיע בפעם הראשונה שלו, זה היה ביום ראש השנה. יום ראש השנה אנחנו אומרים, על המדינות בו יאמר, איזו לחרב ואיזו לרעב. אז מה קרה למדינה הזו? נחרבו לה החומות. עוד אנחנו אומרים בתפילה, ובריות בו ייפקדו, איזו לחיים, איזו למוות. הנה, נגזר עליהם עונש מוות. כל התינוקות האלו, כל העוברים, כולם מתו. אחר כך התקדם האריה בעוד 100 פרסאות. 100 פרסה, הגמרא אומרת, שמהלך אדם בינוני ביום זה 10 פרסאות. אדם בינוני ביום הולך 40 קילומטר. 40 קילומטר. זה אדם ממוצע. 40 קילומטר אדם הולך ביום. מישהו אמר לי שהיום ככה גם... זה דבר ידוע. כן? 40 קילומטר אדם הולך. טוב, אז אם נעשה 40 קילומטר, 10 ימים, הגענו ל-100 פרסאות, ל-400 קילומטר. יש לנו 10 ימים מראש השנה עד יום הכיפורים. זאת אומרת, עברו 10 ימים,
זה הכוונה שהוא עבר עוד 100 פרסאות. ואז נתן שאגה נוספת. שאגה הזו, מה קרה? השיניים שלהם נפלו. למה נפלו השיניים? כיוון שביום הזה כולנו צמים. הם לא צמים? מידה כנגד מידה. נפלו להם השיניים. דבר נוסף, מה קרה? המלך נפל מהכיסא. למה נפל מהכיסא? בגלל שביום הזה הקדוש ברוך הוא יושב לבד ודן את העולם. אין לו מלווים, אין לו סגנים, אין שום מלכים נוספים. בבקשה, תרד מהכיסא. מי שמנהיג את העולם עכשיו, זה רק הקדוש ברוך הוא יושב לבד ודן את העולם. זה המשמעות של אריה שאג מי לא יירא. הימים הללו של אלול, יש תיבות אריה, אלול, ראש השנה, יום הכיפורים, או שנה רבה, ארבעה ימים של... זה ארבעה זמנים, לא ארבעה ימים, ארבעה זמנים, כל, אלול זה כל החודש. ימים של רחמים, של קרבת אלוקים, ואני קרבת אלוקים לי טוב. כמה שאנחנו יותר נשתדל בימים הללו, ודאי שכולנו נזכה לכתיבה וחתימה טובה לנו ולכל ישראל. אמן ואמן.